חודש רמדאן, ככה אמרו לי אומרים, לא הרמדאן בפתח, בדרך כלל הוא מביא איתו פחות ארוחות צום ויותר רצח יהודים, ככה נהוג, מה לעשות? ומי שמכיר את החברה, גם הפלסטינית, גם המוסלמית, טוב, טוב, הוא מישהו שכבר היה פה בעבר, הוא נולד כמוסלמי, הוא התגייר והוא משתף מהחוויות שלו ומההבנות שלו ומהתובנות שלו. ירון אברהם, שלום לך. למי? אפשר, אני חייב רק... בערת? כן, בערת. על מה שכשמעתי פה מהכנס הזה. ואני רק רוצה לפנות אליהם שאלה אחת. אתם יודעים את האמת ומשקרים לציבור, או שאתם לא יודעים את האמת? ואני לא יודע מה יותר גרוע. כן. ואלה שיושבים שם. טוב. אתה, רק כדי להזכיר לצופים שלנו, שבמקרה פספסו, למרות שזה רץ בכל הרשת, אתה נולדת כמוסלמי. כמוסלמי, נכון. איפה נולדת? בעיר לוד. בעיר לוד. משם, בגלל כל מיני אירועים, הוא עברת לעזה. נכון. נכון. גדלת שם באיזשהו מוסד חינוכי מאוד קשה, עם ממש ראית דברים קשים מאוד בעיניים, נכון? הוצאות להורג, סיפרת לנו. ואיך עשית את התהליך ההפוך? איך אימצו אותך? הסתננת לישראל, נכון? עד גיל 16 הייתי בעצם מוסלמי, קיצוני, שחונך לחינוך הכי קיצוני שקיים באסלאם. אם הקדוש ברוך הוא לא היה מנהל את העניינים בעולם הזה, יש סיכוי לא מבוטל שיכול שהייתי אחד מאותם רוצחים שנכנסו לשם. אז אני יודע מתוך מה הם פועלים. וזה נטו מלחמת דת. אך ורק דת, אך ורק מלחמת דת. רגע, רגע, נגיע לזה, אבל בעצם איך עברת לצד שלנו, נקרא לזה? ברגע שפגשתי את היהודי הראשון, אחרי שישנתי בבית קברות בלוד, שברחתי מהבית, ואותו יהודי לוקח אותי, לא הכיר אותי, ידע שאני ערבי, הייתי עדיין עם הלבוש כזה, כמו נראה כמו זה שייח קטן, והוא מסיע אותי מלוד לתחנה המרכזית בתל אביב, ושם מעלה את האוטובוס לאילת, שם בעצם נוצר הקשר הראשוני, שהבנתי כל החינוך שקיבלתי בבית, היהודי הראשון שפגשתי בחיי זה בעצם יהודי שהציל את חיי, ושם התחיל אצלי לפחות הרגש הנפשי הזה, לחקור מי זה העם היהודי. ורמדאן יצא לך לציין? זאת אומרת, מציינים את זה גם ילדים בני 15, בני... צמתי כל עוד לא תפסו אותי. מה זה? צמתי כל עוד לא תפסו אותי. כשהייתי הייתי אוכל. ושתף אותנו קצת בחוויות מהחודש הזה. רמדאן בגדול זה אמור להיות חודש שמח, חודש של משפחות, של קניות, של הכל. ובסוף החודש הזה יש איזשהו חג, קוראים לזה עיד אפטר, שזה על שם הסעודה שכל יום אוכלים בערב. עיד אל-פיטר בעצם. נכון. ובשנים האחרונות זה הפך להיות חג הקורבן. שבעצם אנחנו נקריב יהודים כדי לעלות לשמיים בתור שהידים קדושים, עולים לשמיים באמצע הצום, בקדושה, בטהרה, ואין דרך טובה יותר להגיע לגן עדן מאשר לרצוח יהודי. ולצערי, זה קורה גם בחלק גדול בגלל התקשורת כאן בארץ. תסביר. 3 חודשים לפני, מתחיל פסטיבל. מה אסור ליהודים לעשות? איפה אסור ליהודים לעלות? איפה אסור להם להתפלל? איפה מותר להסתובב? לא, היום אני קורא ידיעה, אני פשוט נדהם, ראש השב"כ, שר הפנים, נפגשים עם ראשי החברה הערבית כדי להרגיע את הרוחות. מה יש להרגיע? מה יש להרגיע? יש את הרמדאן, שיצומו, שיקיימו את המצוות שלהם. מה זה קשור ליהודים? למה ראש השב"כ צריך לפגש אותם ולהרגיע אותם? אומר עמוס גלעד, אומר, ממש, אם היינו עושים הגבלות בהר הבית, זה היה עלול להפוך לאירוע דתי, לסכסוך דתי. אני לא קורא ולא מדבר ערבית מגיל 16. אני מוכן לשבור את זה לכבודו של עמוס גלעד, שיבוא יישב איתי על כוס קפה, אני אשלם. נפתח קוראן ביחד, ואני אסביר לו מה מהות הסכסוך הזה. אבל יש לנו בעיה, אנחנו כל הזמן היהודים רוצים לקחת על עצמנו את האשמה. אנחנו אשמים. יש למוסלמים רמדאן, בוא נשב בבית בשקט. ליהודים אסור ללכת לכותל, אסור לעלות להר הבית. בוא נהיה בשקט. המוסלמים רוצים ככה, המוסלמים צוחקים, כי אם המוסלמים רואים את החולשה הזאת. ואנחנו פעם אחר פעם, חג אחרי חג, פעם זה הרמדאן, פעם חגי תשרי, פעם כל הזדמנות, בוא נתחשב בהם, בוא לא נפגע ברגשותיהם. יבוא אבל גורם ביטחוני, אגיד לך, תקשיב, הנה, אתה אומר לי, אתה, ירון אברהם שמכיר אותם, החברה היא גם ככה מקדשת את הרצח של היהודים, רק רוצים את הקורבן. אז אולי, אם נצליח אפילו להרגיע קצת, ולא נעורר עוד יותר את השיח הזה, אולי זה חשוב. לא משנה מה עם ישראל יעשה, לא משנה מה היהודים יעשו. היהודים אשמים. למה הם אשמים? הם נושמים.
כל עוד הם נושמים, לא צריך תירוץ כדי להרוג אותם. לא צריך תירוץ כדי לרצוח אותם. הרי מה עשו אותם אזרחים בעוטף עזה לפני 5 חודשים? אותם נשים וילדים שננסו ונרצחו ונשרפו, מה הם עשו? פגעו במישהו באלה שהיו בעזה, שעברו את הגדר ועשו את מה שעשו? הרי חלקם הגדול עבד שם. חלקם הגדול עבד שם. אני מנסה לחשוב לפעמים, אם הייתי בא לאותו בן אדם שהציל אותי, או בשלב מאוחר יותר אנשים יהודים שהכניסו אותי אליהם הביתה, בחיים, למרות שהייתי במסגדים 5.5 שנים בעזה, וירדתי ושכבתי בקבר אמיתי פתוח כדי להרגיש את הרגע שהנשמה עולה בסערה לשמיים, מעולם לא עלתה בראשי המחשבה ללכת ולפגוע בבן אדם כזה. תגיד, יש גם עניין טלוויזיה ברמדאן, נכון? זאת אומרת, הסדרות שהם רואים, זה גם איזה אירוע כזה. אני מציע באמת לכל אנשי הביטחון שהיום התאספו במקום אחד, שיקחו להם כל יום שעה, בשעה 7-8 בערב, מתחילות כל הסדרות. בדגש על המדינות שיש לישראל איתם שלום. ירדן, מצרים. ירדן, מצרים, איחוד האמירויות, קטאר, כל... תן לי דוגמה לדברים שרצים שם, סדרות. סדרות אנטישמיות, אנטי-יהודיות, אנטי-ציוניות, אין להם משהו אחר להתעסק בו. שמעודדות רצח יהודים? זאת אומרת, קריאה לרצח יהודים או סתם שנאה כזאת של הסכסוך? גם אם לא יקראו בטלוויזיה הרשמית במצרים לקרוא לרצח יהודים, אבל הסדרה תדע יפה מאוד לפי המוזיקה והדרמה שמסביב, לאן לכוון אותך. מאיפה הכל התחיל? יש איזה סדרה עכשיו על מישהי שהולכת לפגוש את היטלר, נכון? יש איזה אירוע כזה עכשיו במצרים, איזה סדרה על מוסלמית או מוסלמי שנוסעים לחפש את הנכד של היטלר. זה חג עם מנהגים מתחדשים, כאילו, שנהיה מנהג לראות סדרת טלוויזיה? אני לא מבין, זה... לא, הרי לפי דת האסלאם בכלל אסור לראות טלוויזיה. נו, אוקיי? אבל איפה שנוח מקלים, בכל מה שקשור ליהודים אפשר להקל, כי היהודים הם מקור הבעיה. ואני תמיד אומר, אל תחפשו מה יש לערבים, את מה התירוץ, סליחה, שהערבים צריכים כדי להרוג יהודים. במיוחד מה שקרה אחרי עוטף, אני הייתי בהלם, הייתי בטוח שעם ישראל למד לקח, אחרי מה שקרה בעוטף עזה. הייתי בטוח. ואני אומר לך, ממש לא. רגע, ירון, אני רוצה לשאול אותך, יש לי הרבה חברים, לא הרבה חברים, יש לי חברים ערבים או אנשים עקרים, וגם אנשים שאני עובד איתם. כולם אמרו, ואני רוצה לדעת אם להאמין להם, ואתה אולי יכול להיות הגשר להבנה, מה שראינו בשבעה באוקטובר, זה לא האסלאם, וזה לא בקוראן, ואנחנו מזועזעים, ובגלל זה אתם רואים איזשהו שקט עכשיו, אנחנו עדיין בהלם. להאמין לדבר הזה, לא להאמין לדבר הזה, זה בלוף, זה חלקית נכון. איך אתה רואה את זה? זה נורא קשה, אגב, אם תגיד עכשיו לא להאמין לזה, כי אני בטוח שיש ערבים שלא רוצים להרוג אותי. הם בהלם? לא, הם קודם כל באיזשהו, נקרא לזה קמפיין, אבל הם אומרים, מה שאנחנו ראינו ממחבלי הנוח'בה, מה שעשו פה ליהודים, ליהודיות, עריפת ראשי, לא נחזור על כל הזוועות שהעולם הזה לא ראה, זה לא בקוראן וזה לא באסלאם, ואל תשייכו בכלל לדבר הזה, אנחנו לא מחונכים לזה ולא מאמינים בזה, וזה לא נמצא בספרי הקודש שלנו. אז אני אגיד לך, לערבים הישראלים, במיוחד, הייתה הזדמנות של פעם ב-75 שנה, להוכיח, לא רק שהם ציונים ואנשים שאוהבים יהודים והכל, להיות בני אדם. אחרי מה שקרה בשביל העשירי, לצאת, להפגין, לגנות את מה שקרה, להגיע ליישובים, לעזור לשפץ, לעזור להקים מחדש, לבוא לפגש עם משפחות של נרצחים, לפגש עם משפחות של חיילים שהוצאו להורג, תינוקות שנשרפו, מה הם עשו? הם ישבו בשקט, הלכו, הפגינו בעד באוניברסיטאות, היום כולם, מי שאומר לך דבר כזה, אני מציע דבר נורא פשוט. ואז תוכל לדעת מי דובר אמת ומי לא. קח לו את הפלאפון, תראה לי מי עושה לייקים. וואלה. זה מה שאני מציע. רק לשם הדיון, אני רק אגיד, זאת אומרת, אני כן נתקלתי בסיפורים של ערבים שנסעו ליישוב העוטף ועזרו והצילו, זאת אומרת, צריך להגיד גם... אני מעולם לא אומר כולם, אבל. אוקיי, אני לא אומר כולם, אבל. אני רוצה לראות את האנשים האלה שהם נגד, יוצאים החוצה, זועקים זעקה, כי הם חיים עם יהודים, הם מתפרנסים מיהודים, הם חיים במדינה יהודית. תשמע, יקבלו... אתה אומר שקט לא מספיק לי, כדי להעריך. יקבלו את זה או לא יקבלו את זה, שום דבר כבר לא יעזור להם. זו מדינה יהודית, וככה היא תישאר. אין להם, לתקוות שלהם אין מקום. נושא. דרך אגב, זה היה מאוד מעניין עם ירון אברהם של ערוץ 14, היה גם קצת בערוץ 12, ואולי זה היה קצת מאזן. אבל השאלה שלי, תראה, היו תקופות שהאסלאם היה מאוד מכיל ומאוד סובלני כלפי היהודים, כמו בתקופת תור הזהב של יהודי ספרד. השאלה אם הבעיה היא באסלאם או הפוליטיזציה שגורמים רדיקליים לקחו את המקורות והפכו אותם למשהו קיצוני, ג'יהאדיסטי. עד כמה זה באמת נובע מהאסלאם כמו שהוא באמת?
אין ספק שכל הארגונים, במיוחד ב-20-30 שנה האחרונות, לקחו את זה לקצה. וזה קרה ביהדות המערב. כלומר, ברגע שהמערב נכנע לכל הדרישות שלהם, ברגע שהמערב נכנע לתרבות שלהם, ברגע שהם כבשו את העולם, מה שאם לא, אתן לך דוגמה קטנה. באו כל העשירי המדינות הערביות, למשל, קנו את כל הקבוצות, קבוצות הספורט העיקרות והעשירות בעולם. מנצ'סטר סיטי. אתה יודע מה זה בשביל אוהד כדורגל, שהקבוצה שלו תנצח, הוא מוכן למות בשביל זה. הם קנו את הלב של האנשים. הם נכנסו לתרבות. זה התחיל בנפט, אחר כך הגיע את העניין של הכלכלה, עכשיו זה תרבותי. אקדמיה. מאוד סודר. אקדמיה שמממנים חלק גדול מהאוניברסיטאות בארצות הברית. והעולם המערבי, שהוא רעב לכסף, לא נשאר לו כבר ערכים, הוא מוכר את הערכים שלו ב-9.90, סליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת. כן. וחבל לי שחלק מהנהגה פה במדינת ישראל הפכו להיות חלק מזה. חבל מאוד, כי אנחנו פה חווים את הרצח, את הפיגועים. נרצחו שני יהודים ביום חמישי, שישי בבוקר משתחררים 40 מחבלים. אז איפה הלקח שלמדנו? כן, טוב. מה שאלה קטנה? תגיד. קצר. עוד שאלה שהרבה ישראלים מתעסקים איתה, אפילו היה לי ויכוח עם משה כהן אליה. רע"מ ומנסור עבאס יכולים להיות חלק מממשלה ישראלית לשבת על ההגה של מדינת ישראל מבחינת החזקת ממשלה... הוא הבין את השאלה על דעתי. עכשיו בקואליציה, בקיצור. יש מדינה אחת בעולם שהאחים המוסלמים בשלטון, וזה בטורקיה. לא במצרים, לא בירדן, לא בשום מקום, ואין שום סיבה שהם יהיו בישראל. המתק שפתיים. והנאומים היפים האלה, שהישראלים מקבלים אותם. תקל למשה. מקבלים אותם ישר ומחבקים, ומנסור עבאס הפך להיות המושיע של העם היהודי. בוא, אני אומר גם למנסור עבאס, תבדקו את השיחות הטלפון שלו. תודה. במי הוא מדבר ובמי הוא תומך. טוב. ירון אברהם. תודה רבה. פעם שנייה שאתה פה, אבל לדעתי תהיה גם פעם שלישית. תודה רבה לך. שמור על עצמך. בסדר נראה לי, ירון, יאללה.